מתאו. עמית, מה מה נשמע? הולך? הכל טוב? שמעת מה יש ב-26? לא, מה יש? טקס אש! טקס אש? טקס אש? טקס אש? טקס אש! יאללה! טקס אש מדהים, זה בא ב-26, אני מתרגש, זה טקס אש מדהים. טקס אש מדהים, יש אש באוויר ויהיה אדיר, זה טקס אש מדהים. טקס אש מדהים, זה בא ב-26, אני מתרגש, זה טקס אש מדהים. טקס אש מדהים, יש אש באוויר ויהיה אדיר, זה טקס אש מדהים.